בין אורוות לאמנים. אז אני יונתן, זאת יאלי וזאת תמר. היי. נעים מאוד, שלום. והיום אנחנו עומדים לדבר על הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים. הדברים המעניינים האלה ישברו לכם הרבה מאוד אשליות וינפסו לכם הרבה הסתכלויות שגויות לגבי המציאות. הרבה הסתכלויות שגויות שהמטריקס כפה עליכם והחדיר לכם לתוך התודעה בשביל שתישארו במקום שאתם נמצאים בו. המקום שהם כל כך רוצים שתישארו בו. המקום שבו הם יכולים לשלוט עליכם בקלות. אז היית אומר שזאת חוויה חוץ גופית? זו חוויה חוץ גופית, לגמרי. חכו לזה. עכשיו, איך המטריקס עשה את זה? איך האליטות, האנשים ששם למעלה בשליטה, איך הם עשו את מה שהם עשו? הם המציאו משהו מאוד מתוחכם. המשהו הזה נקרא פמיניזם. אוקיי. מה זה פמיניזם בעצם? אז פמיניזם התחיל כבעצם תודעה של העצמה נשית. לאן שהוא יתגלגל אחרי כמה שנים, זה כבר מה שאנחנו עומדים לדבר עליו. אז אני אשאל אתכן, תמר ויאלי, מה אתן חושבות שפמיניזם זה? רוצה להתחיל? שוויון. שוויון בין המינים, אוקיי, כן, ומה עוד? כאילו להודות בזה שגם גברים וגם נשים הם בני אדם, ושלא אמור להיות הבדל. זה בעצם כאילו שוויון בין הזכויות, כאילו אני אכבד אותך כגבר כמו שאתה תכבד אותי כאישה, מגיע לי לעבוד, מגיע לי את אותם זכויות כאילו כמו שלך. זה עובד על המון רבדים, כאילו אנחנו חיים את זה כל הזמן, זה היחס שאתה מקבל בעבודה, זה הפער בין איך שהוא קורא לזאתי ברחוב בגלל איך שהיא מתלבשת, זה איך שכאילו תופסים אותך, מכבדים אותך יותר בגלל שאתה גבר. 56 שנים אחרי שהפמיניזם בעצם יצא לפועל, משהו השתנה מאז? השוויון הזה שאתם מדברת עליו הושג, לדעתך? אני חושבת שיש מקומות שבהם הוא כן הושג, כאילו בסופו של דבר לנשים ניתנה את הזכות לעבוד, יש להם הרבה יותר מקום להיאבק על הזכויות שלהם, על הרצונות שלהם, הרבה יותר רואים אותם, הרבה יותר יש מקום ממה שהיה בעבר. אוקיי, אז אני אעצור אותך פה ואני אגיד לך שלא רק שהשוויון הזה הושג ממזמן, אלא אפילו התקרב בצורה מאוד קיצונית לטובתכן ולרעתנו הגברים. אוקיי. זאת אומרת שהיום זה לא רק שהזכויות בין גבר לאישה שווים, אלא שלאישה יש הרבה יותר זכויות. אם אישה יוצאת נגד גבר במלחמה משפטית, ב-90% מהמקרים היא מנצחת. ועל פי איזה נתונים? על פי איזה נתונים? על נתונים של מחקרים סטטיסטיים בעיקרון. אתה רוצה להראות לי אחד מהם? אני יכול להראות לך בשמחה, אבל בעיקרון אני לא צריך. אם עכשיו לדוגמה את בזוגיות עם גבר ואתם מתחתנים ומביאים ילדים, המשמורת על הילדים תעבור אלייך בכמעט 95% מהמקרים. במקרה שבו הוא גם תובע ומנסה להשיג משמורת? אתה מדבר כאילו? המקרים שבו אישה מאבדת את הילדים שלה לטובת הגבר זה במקרים קיצוניים מאוד שבו האישה היא נרקומנית, חסרת שליטה עצמית, חוסר יכולת לקלקל את עצמה ואת הילדים. היום זה לא קורה כמעט. רוב הגברים הם אלה שנופלים לסמים, למצבים כלכליים נוראיים, והמציאות בעצם הוכיחה שהיום לא רק שיש שוויון, אלא שהגברים משועבדים. אתה חושב שבגלל הפמיניזם גברים הם נרקומנים יותר מנשים? מבחינה סטטיסטית זה נכון להגיד את זה בכלל? שגברים יותר נרקומנים מנשים? כן, בטח. אוקיי. על פי מחקרים. נבדוק את זה. נבדוק. אין בעיה. אבל שתדעו לכם שמעבר לכל העניין הזה של הגברים הם אלה שהרבה יותר אלה שנכנסים לכלא, הם הרבה יותר אלה שנרצחים, הם אלה שהכי פחות הולך להם בלימודים, מעבר לכל הדברים האלה, יש שטיפה מוחית שנוצרת על ידי המטריקס במכוון, לא רק כדי לגרום לאנשים לעלות מבחינה תודעתית ומשפטית, אלא גם כזאת שמורידה את הגברים במכוון, שוטפת להם את המוח להיות פחות טובים, ובעצם
יוצרת אצלהם איזשהו state of mind שהופך אותם ללוזרים. אוקיי, מי האיש הכי עשיר בעולם? זה גבר, נכון? אילון מאסק, נכון. אוקיי. יש כל כך הרבה גברים מצליחים בעולם, אני פשוט חושבת שזה לא... זה מרגיש לי נתון מאוד מומצא. זה לא... כאילו... אם למישהו מרגיש שהוא לא יכול להביא את עצמו לאיזושהי הצלחה, זה אולי מתוך נטו חוסר ביטחון שלו. החיים קשים, אני לא חושבת שזה קשור לבין זה אם אתה גבר או אישה. כאילו, החיים מסובכים, החיים מורכבים, החיים קשים, יש נפילות, יש עליות, כאילו, יש אנשים שמצליחים ויש אנשים שלא. אפשר לחפש השם, אני לא חושבת שזה ייגמר פשוט. ולהגיד שדווקא משהו שבא מרצון של דווקא לעשות שוויון, זה שזה הפך להיות, אם אתה אומר, הפך להיות הפוך, אבל המקור של זה הוא בא לעשות משהו שהוא דווקא טוב. אני לא חושבת שזאת הבעיה, אני לא חושבת שזה הבעיה בחיים שלנו. בסדר. אולי כי אני אישה, סבבה? אני חושב שהבעיה היחידה והגדולה ביותר שקיימת היום במציאות האנושית היא העובדה שהגברים חלשים. למה? אני יכול להוכיח לך, אני יכול להסביר לך איך ולמה הם חלשים. תחשבי על זה. פעם גברים היו יוצאים למלחמות, היום הם גוללים בטיקטוק ואוכלים דוריטוס, סבבה? אוקיי. מה קורה עכשיו, כאילו, עם הלוחמים יש לוחמים, אני לא אומר שלא, אוקיי. סבבה. זה גם בתור בן אדם שחי במדינת ישראל, אתה לא יכול להגיד דבר כזה שאנשים חוץ מזה, שגברים לא יוצאים למלחמות, זה לא נכון. זה לא שהם לא יוצאים למלחמות, אבל את מסכימה איתי שהיום יש הרבה יותר ג'ובניקים מאשר היה פעם. קודם כל, זה שיש פחות אנשים שנלחמים, אני לא חושבת שזה דבר רע. כאילו השאיפה זה שאשכרה אנשים בני 18 יוכלו ללכת לבית ספר, לנסות להצליח, לחיות חיים שהם נורמטיביים, בלי לרצות עכשיו לקחת רובה ולהילחם. כאילו אין לנו ברירה, כן? אבל האידיאל מבחינתי זה, נגיד יהיה לי ילד, נרצה שהוא יהיה גבר טוב, גבר מצליח, שהוא לא יצטרך להחליט האם אני רוצה להקריב את החיים שלי בשביל משהו שהוא גדול ממני בהרבה. הלוואי וזה לא היה צריך להיות ככה. הרבה דברים הם משובשים. יש הרבה דברים מאוד משובשים בחברה שלנו, אני מסכים. זה קורה בגלל סיבה אחת ויחידה. האנשים שבבקרה על כל המציאות שלנו פשוט מכוונים לדבר אחד, שנשאר קטנים וחלשים ושיהיה קל לשלוט בנו. בתור גברים, כאילו? לא רק בתור גברים. בתור האנושות? כן. וזה בעצם קשור לפמיניזם? זה קשור לפמיניזם ישירות, כן. הפמיניזם יצר מציאות שבה נשים שואפות להיות כמו גבר היום. אישה מכוונת הרבה יותר לקריירה מאשר שהיא מכוונת למשפחה וילדים, ואפשר לראות את זה בהרבה מקומות אצל הרבה נשים. בסוף מה שיוצא זה שאישה אמנם יושבת בסלון המפואר שלה עם מלא תיקי גוצ'י מסביב, אבל היא עצובה בעומקי נשמתה על זה שהיא לא הביאה משפחה כמו פעם. פעם הייתי יכולה לראות נשים שיצרו שושלת ענקית של אנשים והן היו שמחות באמת, באמת שמחות. וזה אתה יודע, כי סבתא שלך הייתה מאושרת שחיתנו אותה בכוח, או דורות לפני זה? נשואים וילדים ומשפחה זה לא הגשמה עצמית. אני מאמין שבסופו של דבר לכל אחד חי ברמת חיים מסוימת, ויש נשים שכפו עליהן ויש נשים שכפו עליהן ככה, אבל בסופו של דבר מה שעשו, אם את רוצה להיכנס לפרטים, זה לא שכפו עליכן גבר, זה שפשוט דיכאו את אסטרטגיית הרבייה שלכן, אם את יודעת מה זה המושג הזה. זה מה שעושים בעיקרון. לגבר ולאישה יש אסטרטגיות רבייה שונות. סבבה? אישה מכוונת לפרטנר האידיאלי. זה ככה, על זה אסטרטגיית הרבייה הנשית בנויה בעצם. נשים בתקופה הקדמונית היו חייבות למצוא גבר חזק עם משאבים, שיכול לצוד ולחזור אליה למערה ולהביא לה אוכל ולשמור עליה ועל הצאצא. כי אם היא הייתה מוצאת גבר חלש, הוא לא היה חוזר, והיא והצאצא מתים. ולכן הן פיתחו את היכולת למצוא את הפרטנר האידיאלי. על זה כל האסטרטגיית הרבייה הנשית מושתתת. גבר לעומת זאת, בגלל הגן ההישרדותי שכופה עליו להתרבות ולמקסם את הישרדות המין האנושי, חייב לשכב עם כל מה שזז. זה מה על זה מושתתת האסטרטגיית הרבייה הגברית. גברים פשוטו כמשמעו רוצים לזיין כל מה שזז. אז בעצם מה שאתה אתה אומר... פשוט מקטין את כל העם שלך. כל העם הגברי, סתם, כאילו. אני לא ויש מקטין. לי עוד אני אומר שאלה, יש לי עובדות. שאלה חשובה.
אתה רוצה לחיות בעבר, או שאתה רוצה לחיות במשהו שהוא חדש ובעתיד? אוקיי. כי אתה מדבר על העבר. אנחנו כרגע אוגה בוגה, אנחנו במנהרות. לא, אין לנו מה לדבר על מה שהיה, זהו, זה היה, זה נגמר. עכשיו אנחנו בעידן. הדבר היחידי שקורה זה עכשיו. עכשיו, מה אתה רוצה לעשות עם זה שיש פמיניזם? אוקיי? מעניין אותי. עכשיו, מה עושים? זה כל כך גרוע, מה עושים? אז הנה, אז אני מגיע לחלק המעניין. אוקיי. האנשים שנמצאים בשליטה, שמכירים את הדבר הזה שנקרא אסטרטגיית רבייה, ויודעים איך הדבר הזה עובד, ניצלו את זה לטובתם האישית כדי לדכות אותנו, האנשים הפשוטים. איך הם עושים את זה בעצם? רשת חברתית. מה זה יצר? איך זה שינה את אסטרטגיית הרבייה והגישה שלנו אליה? אישה פעם, לדוגמה, שגרה בעיירה נידחת במולדובה, את יודעת, יש את הגברים המקומיים, זה מה שהיא מכירה. מן הסתם שהיא תנסה לבחור את הכי טוב מביניהם, אבל ברגע שיש לי אישה אינסטגרם, והיא יכולה, בעצם יש לה גישה לגברים שחיים בדוביי, אוטומטית כל הגברים המאפנים מהעיירה נידחת במולדובה שווים לתחת, את מבינה? ואז הסיכוי של הגברים האלה להתרבות פוחת משמעותית, אלא אם כן יש להם ערך שוק מיני כמו של הגברים מדוביי. אבל זה מתוך המקום שהעולם מתפתח, שיש כל כך הרבה אופציות, שאנשים מסוחררים מהאופציות ולא רואים מה יש מולם. זה לא בהכרח קשור נקודתית לפמיניזם, זה גם קורה באותה מידה שאתה בתור בן אדם כאילו רק מחפש עוד ועוד ועוד לקנות, ואיך כאילו כמה שיהיה לך כמה שיותר וכמה שמהר, ואתה לא מסתכל בדברים שאתה באמת צריך, כאילו זה לא קשור ממש לפמיניזם. אז אני אסביר איך הפמיניזם נכנס לפה לכל הסיפור הזה. הפמיניזם, מה שהוא עושה בעצם, זה גורם לכם להרגיש שאתן עצמאיות, חזקות, ואתן יכולות לעשות כל מה שגבר יכול לעשות. זה לא אומר שאתן צריכות. את מבינה את זה? זה שאישה עכשיו יכולה לעבוד זה משהו אחד, זה שהיא צריכה זה משהו אחר. אני מאמין שהתפקיד שלי בעולם הזה זה להיות כמה שיותר חזק, כמה שיותר מסוגל, שיהיה לי כמה שיותר משאבים כדי לדאוג לאישה שלי שהיא, אם היא רוצה לעבוד בכיף, אבל היא לא חייבת. היא יכולה להישאר בבית ולעשות מה שהיא רוצה וליהנות ולהיות בכיף שלה, תמיד בנחת, ברוגע, בשלווה. זה מה שאני מאמין בו. עכשיו, איך זה דופק את הסיסטם? ברגע שנשים נהיות עצמאיות יותר, בשביל להיות מסוגלות להיות עצמאיות, הן חייבות. זה לא שזה לא אופציה, הן חייבות להעלות את רמות הטסטוסטרון שלהן. טסטוסטרון, אני לא יודע אם את יודעת, זה הורמון שמופרש אצל כל בני אדם, אצל גברים פי 17 יותר. ברגע שאישה הופכת להיות עצמאית ומתחילה להתאמן ולהציב לעצמה מטרות ולהשיג אותן, היא מפתחת איזושהי רמה של אסרטיביות ודומיננטיות. אבל... למה זה רע? בניגוד לזה, גברים הושתת להם במוח ההפך. תעשיות שלמות, תעשיות ענק, כמו דיזני והוליווד, החדירו להם למוח אובר רומנטיזציה, להיות אובר מרצים ואובר ג'נטלמנים, ובעצם עבדו עליהם שכל הדבר הזה שנקרא מערכת יחסים מושתת על מורליות ומוסר, ולא על אינסטינקטים ביולוגיים הישרדותיים וקדמוניים. מה שזה עושה בעצם זה מעוות את התפיסה של גברים על נשים, ובעצם גברים עכשיו אומרים, אני רוצה מישהי, אני רוצה זוגיות, אז אני חייב להיות ממש ממש נחמד וממש מכיל ולעשות כל מה שהיא רוצה. מה שגורם לנשים לדחות את הגברים, בגלל שאישה לא רוצה גבר שעושה כל מה שהיא רוצה. אישה רוצה גבר חזק, דומיננטי, אסרטיבי שמוביל. את מבינה? מה שזה יוצר, זה בעצם יוצר קונפליקט בין המינים. יש חיכוכים. שם נוצרה דרך אגב כל קהילת הלהט"ב, בעלייה ובירידה של הטסטוסטרון. בעצם ההורמונים התאזנו, ואז נוצרה קהילת הלהט"ב. היא גדלה ופרחה בשנים האחרונות בצורה עצומה. אתה לא חושב שאנשים הם אינדיבידואלים ושזה תלוי בן אדם? יש אנשים שלא בהכרח לא רוצות גבר שיהיה מבין ומכיל ושייתן מעצמו, כאילו... כל הדברים האלה זה פשוט, זה לא נשמע רע. אני מצטערת, זה לא נשמע רע. כאילו יש דברים ממה שאמרת שנשמעים רע, אבל... יש עוד עומקים להיכנס אליהם. בעיקרון, האסטרטגיית הרבייה הנשית יש לה שם, זה נקרא היפרגמיה. ההיפרגמיה מחולקת לשניים, שלב האלפא ושלב הבטא. מגיל 16 עד גיל 25. הנשים מחפשות גבר אלפא. בעצם מחפשות את הגנים, את הצאצא האולטימטיבי,
את הדומיננטיות, את הגבר שמוביל. לאחר מכן, שהן יוצאות מהמשחק, עוברות לשלב הבטא. שם הן מחפשות יותר בעצם תמיכה רגשית, פרנסה ודברים כאלה. האידיאל לנשים מן הסתם זה למצוא גבר שמשלב את שני הדברים באחד. תמיכה רגשית, פרנסה, הקרבה, ובנוסף את הגנים והדומיננטיות והאסרטיביות של האלפא. אבל הגברים האלה שמשלבים את שני הדברים ביחד, את שני העולמות, זה גברים נדירים מאוד שקשה מאוד למצוא היום. אתה אומר לנו? כן, זה קצת קשה. אז כן. בעיקרון, שתדעו לכם, לפי מחקרים, סטטיסטית, רק 5% מהגברים בעולם נמצאים מושכים בידי נשים. 95% מופקרים. את הגברים האלה את יכולה למצוא במנוי ל-OnlyFans של כל הבנות האלה באינסטגרם. שמשלמים להם $3 בחודש. שזה בעיה בעיה מסוג אחר. עכשיו אם אתה חושב נכנסים שזה קשור לעולם, לפמיניזם גם? זה בדוק. כאילו. פמיניזם זה בסך הכל תוכנית בעיקרון. אין בעיה. מה המטרה שלה? המטרה שלה היא לדלל את האוכלוסין. מה זה להוריד עוזר? משמעותית. למי זה יעזור? אוקיי. לעזור יצא לך לכדור הארץ פעם קצת. להיות לדוגמה עוזרת בקייטנה או משהו? להעביר קבוצה של ילדים משהו? כן. אוקיי, אז תחשבי מה ההבדל בין 10 ילדים, להזיז אותם, לתזז אותם ולשלוט בהם, או 100 ילדים. מה יותר קשה? אותו דבר. זה למה מדללים את האוכלוסין, כי קל יותר לשלוט בנו ככה. את מבינה? אתה חושב שהקורונה גם קשור? הקורונה זה הדילול אוכלוסין הכי גדול. כן, ישר חשבתי על זה, כאילו. נטו בשביל דילול אוכלוסין, נכון. הם רוצים אותנו בעיקרון חולים, הם לא רוצים אותנו מתים, הם לא רוצים אותנו בריאים, הם רוצים אותנו חולים. כי שם אנחנו נמצאים בדיוק איפה שהם רוצים שאנחנו נימצא. בעבר, אם יש לך לדוגמה עכשיו, את יודעת, עבדים, את רוצה שהם יעשו כל מה שאת אומרת, אבל את צריכה לדאוג להם גם, את צריכה שהם יגורו איפשהו ושהם יאכלו וישתו. אז, בגלל שכל בני האדם לא יכולים להיות עבדים, אנחנו 7 מיליארד, אז יצרו מערכת מתוחכמת, ובמערכת הזאת גורמים לך בעצם לעבוד בשביל הכסף שלך. אפשר לעצור אותך רגע? נו, אוקיי. אז הפואנטר שלך בעצם זה שהממשלה יש תוכנית גדולה ורעה לדלל את האוכלוסין בידי זה שלנשים יהיה זכויות? לא. לא, לא, לא. אוקיי. התוכנית... לא, הוא אומר שכאילו יש... שמעת על איך קוראים האילומינטי? אז כאילו דומה, יש כל מיני אנשים בעולם שהם שולטים בהכל, הכל, הכל, והם רוצים להפוך אותנו לחלשים יותר, בשביל שיהיה להם יותר קל לעשות כל מה שהם רוצים. להגיד לך שזה נשמע לא אמיתי, כאילו לא בדיוק, לפעמים יצא לי להסתרט על דברים כאלה, אבל אני מעדיפה להתמקד בחיים שלי, כאילו, זה שדרים מסוימים שפשוט אין לי מה לעשות איתם. אין לי מה לעשות איתם. לא אומרת להיכנע, אבל אם התשובה שלי זה מה יש לי, אם אני שואלת את עצמי מה יש לי לעשות עם זה, והתשובה היא כנראה שכלום, אז אני מעדיפה לחיות את החיים שלי ולהפיץ כמה שיותר טוב, לעשות לעצמי טוב, ולהאמין בדברים שהם נראים לי שווים. עכשיו, זה ממש לא נשמע לי הגיוני שפמיניזם זה דבר רע. כאילו, רע גם, זאת מילה גדולה, אבל פמיניזם זה לא בדיוק מה שחשבנו שזה אולי. אבל, לא יודעת, אני גדלתי בסביבה שנשים וגברים הם ביחד. יש בעיות, אבל יש בעיות כי אנחנו אנשים ויש לנו מחשבות ורגשות וטראומות, וזה מתערבב ולפעמים זה נהיה מסובך וקשה, וגם אנחנו בעידן שיש בו, כמו שאמרת, הרבה הסחות דעת והרבה דברים שמרוקנים אותנו רגשית. כל מה שאני חושבת שצריך לעשות בתור אוכלוסייה זה לא להגיד הם אשמים והמטריקס וזה, זה פשוט לנסות לדאוג לעצמך, להבין במה אתה מאמין, ומתישהו, כמו שיש בכדור הארץ היה את תקופה של הדינוזאורים, היה את התקופה של האוגה בוגה, אז עכשיו יש את התקופה הזאתי, ומתישהו זה גם יחלוף, כאילו הכל חולף בסוף. אולי זה קצת אדיש מצידי. אבל נראה לי אני מעדיפה להיות אדישה. תשמעי, זה לא תפקידך לדאוג לזה. בעיקרון, מאז ומתמיד, האנשים שבאמת עשו מהפכות ושינויים היו גברים מאוד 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 חזקים, וזה למה רוצים אותנו גם חלשים הגברים, בגלל שגברים הם אלה שעושים מהפכות ושינויים. את מבינה? וברגע שהגברים חלשים, אז הם יישארו שם למעלה. בלי קשר לזה שהכלכלה שלך עובדת בצורה כזאת שאלה שלמעלה
רק עולים יותר ויותר כשאת נתקעת יותר ויותר. אבל זה דופק נשים וגברים ביחד באותה מידה. זה שיש אנשים למעלה שרוצים לשעבד אותנו, או שימשיכו להישאר בעמדה של כוח. זה לא קשור לשום חוק חברתי או שום דבר שנהיה עם הזמן. זה פשוט נטו העניין שוואלה, יש אנשים בעולם שלא שמים זין, וכאילו נטו אכפת להם מעצמם, מהכסף שלהם. כאילו, זה כבן אדם נותנים לו כוח, יוצא בו הצד האפל. כאילו, לכל אחד יש את הצד הזה. ואותי אישית מפחיד להיות גבר עם מלא כוח שהוא חזק וחסון, כמו שאמרת, אני רוצה להיות אישה. אבל שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כאילו, כל עוד זה לא פוגע באף אחד, אני לא יודעת. כאילו, לשאול אותי, אני ילדה בת 19, אני תכלס לא באמת יודעת על מה אני מדברת, בכנות. בגלל זה אני מוכנה גם להקשיב לך ולהשכיל, כאילו, מכל דעה כלשהי. ולשמוע את המחקרים שאתה נותן להם רפרנסים, ואחר כך לראות אם הם בולשיט או לא. כן. יש משפט שאני מאוד מאוד אוהב. Let your enemies manipulate you. Then use your mind to break the trap and punish the perpetrators. זה מה שזה אומר, זה בעצם תיתן לאויבים שלך לעשות עליך את המניפולציה, כדי להבין אותה, לשבור אותה ולהעניש את הבן אדם שהנחית אותה עליך. מה התוכנית? אז בעיקרון, הנה אנחנו בתוך המניפולציה. וזה התפקיד שלנו, לשבור אותה ולהעניש אותם. עכשיו, איך נעשה את זה? אז קודם כל, נבין את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם לעומק, וככה נוכל להתחמק מהמכשולים ששמים לנו בדרך. ודבר שני, נבין בעצם איזה ראיות והסתכלויות החברה מעבירה לנו אוטומטית ברגע שאנחנו נולדים, שזה פשוט, את יודעת, לגמרי, כן. זה קורה. כאילו בני אדם מעבירים מידע שגוי, כי המידע הוא הרי אינסופי. קל ליפול לטבוע בתוך אוקיינוס הידע האינסופי הזה. עכשיו, השאלה היא, איפה מוצאים את האידיאל לשני המינים? כי כרגע, המלחמה בעולם בין הגברים לנשים, מלחמה עצומה וענקית, אני לא יודע אם אתם מודעים אליה, אבל יש בעצם שני צדדים שמקדמים שני אידיאולוגיות שונות לחלוטין, שסותרות אחת את השנייה. מצד אחד, אנשים מקדמות את הפמיניזם, ואני צריכה להיות כמה שיותר חזקה וזה, ולעשות מה שאני רוצה, ולא להיות תלויה באף גבר אף פעם, ודברים כאלה. אבל מצד שני, הגברים חייבים להיות חזקים, וכן שמישהי תהיה תלויה בהם, כי בתכלס, זה מה שהכי מספק גבר. אז מצד אחד אנשים רוצות להיות עצמאיות, מצד שני הגברים רוצים שאנשים... אבל זה כל הרעיון, כי בסופו של דבר העולם היה סובב סביב הגברים והסיפוק שלהם והכיף שלהם, אבל הפמיניזם בא ונתן מקום לנשים לבוא ולעשות את כל הקטע שלהם, יהיה את הזכויות שלהם ואת היכולת לממש את עצמן ולעשות טוב לעצמן. עכשיו זה לא סותר אחד את השני, בסופו של דבר גם אישה עם קריירה מצליחה ורצון להגשים את עצמה ולעשות לעצמה טוב, לא סותר את העובדה שהיא תרצה משפחה או ילדים או גבר שיקלקל אותה, ממש לא. אבל זה דווקא המקום הזה שלנשים מגיע את המקום שלהן, ולבוא ולא להיות כבולה לאף אחד, כי זה גם עושה רע בסופו של דבר. כאילו, מה אתה רוצה שמישהי תהיה תלויה בך כמו סמרטוט? כאילו, את צריכה לאהוב את עצמך ולכבד את עצמך ולעשות לעצמך טוב, וזה גם משהו תודעתי שהשתנה לטובה בעולם, שפתאום לנשים יש את ההזדמנות ואת הרצון לבוא ולעשות לעצמן טוב, ולא לחפש לבוא ורק להיות האידיאל הזה של האישה המושלמת בבית עם הילדים. כי יכולה לעשות מיליון ואחד דברים. כן, אנחנו לא נולדנו לעולם הזה בשביל להיות אידיאל למשהו. אני חושבת שפשוט נולדנו, ובוא נפיק מזה משהו שהוא טוב. אני לא חושבת שצריך לשים איזה סטיקר של איזה משהו, ולהגיד ככה צריך להיות וככה צריך להיות. כי מן הסתם שזה היסטוריה, חיים סותרים, חיים מלאים בכל כך הרבה דברים. אפשר להגיד לדבר תהיה ככה ותהיה ככה, וזה יהיה ככה וזה יהיה ככה. כי כל הזמן דברים זזים, כל הזמן דברים קורים. צריך לזרום עם זה, צריך להתמודד עם זה. כל עוד אתה מתמודד וכל עוד אתה בזרימה ואתה מתמודד זה משהו אחד, אבל אם אתה זורם ולא מתמודד זה משהו אחר. היום מקדמים כל כך הרבה דברים כמו you go girl, do what you love, וזה you should love yourself at all costs. את צריכה לאהוב את עצמך בכל מחיר, לא משנה מה אנשים אומרים, כאילו גם אם את אוביס שאוכלת כל היום המבורגרים, אז את צריכה לאהוב את עצמך. זה לא בהכרח מדברים על זה ככה. קודם כל גם גברים יכולים לאהוב את עצמם בכל מחיר, זה לא בקטע של
אתה יכול לקחת את זה למקום בריאותי שמאוד מעסיק אנשים, שזה מראה חיצוני, וזאת הבעיה שאתה גם מדבר עליה בעיקר. אבל אני חושבת שאם אומרים, תאהבו את עצמך בכל מחיר, זה יותר קטע של הפנימיות. כי מה שמשרת אותנו כל החיים זה מה אנחנו מרגישים ומה אנחנו מבפנים. זה מסובך. זה מסובך. מודה, זה מסובך. אני לא סתם למדתי על כל הדברים האלה. אני חושב שתמר זוכרת איך הייתי כשהיא הכירה אותי. כן. שזה מה? הייתי בדיוק כל הדברים שאני מתנגד אליהם היום. הגבר שנפל למניפולציות של המטריקס, הגבר שעשה סמים וישב בחדר שלו ושיחק משחקי מחשב ואכל דוריטוס. בתפוזים. הייתי שמן. ושנאתי את עצמי, ולא הצליח לי עם נשים, ולא ידעתי איך לדבר עם נשים, וכשכן הייתי עם נשים אז הייתי אובר נחמד, וזה גורם לנשים לרוב כאילו להתייחס אליך כאל, איך אני קורא למונח הזה? סימפ? אינסל. ככה, בעצם ברגע שלמדתי את זה והבנתי שכל מה שחשבתי שנכון לא נכון, אז הכאב העצום שהרגשתי הניע אותי לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי. והרזיתי 30 קילו ב4 חודשים, והתגייסתי ללוחמה, ועברתי הרבה מאז. היום אני מאוד מאוד בטוח בעצמי ובדרך שלי, ואני יודע מה נכון לי, ואני מציב לעצמי מטרות ואני משיג אותן. אני יכולה לסכם לך את זה. אתה פשוט התבגרת והצבת את המטרות שלך, וזה יפה שהשגת אותן. למה אבל להשתמש במילים כל כך גדולות, כן. כאילו של פמיניזם והמטריקס, ושום דבר הוא לא 100%, כאילו... שמעי. זה שאתה יכול לקחת צעד אחורה ולהסתכל על התמונה הגדולה, זה משהו שהוא חשוב, ושאני חושבת כמעט כולם עוברים בחיים. אבל עוד פעם, לחפש אשם, להגיד שמישהו אשם, בתכלס לא משנה איזה חוק ישימו לך, איזה קופסה יכניסו אותך, בראש שלך אף אחד לא יכול לשלוט. אני לא מחשבות מסכים. יהיו לך תמיד. אני לא מסכים. אתה לא חושב שגם כאילו יכניסו אותך לתוך קופסה קטנה ויגידו לך, זה כל מה שיש? אתה לא חושב שעדיין המוח שלך, כי ברור שזה ישפיע עליו, אבל המוח ימשיך לפעול, כאילו, ועדיין אתה תהיה אתה. אף אחד לא יכול לשנות מה שמבפנים. אז אני לא מסכים. תסכים. בסדר, אפשר אני לא יכול להסכים. להסביר לך גם למה. אוקיי. קרה לך פעם אחת שהיית באינסטגרם וראיתי איזה פוסט, לדוגמה, של איזה משהו, פרובוקטיבי כזה, ונכנס לתגובות, ואז ראיתי מישהו כותב משהו כל כך לא נכון והזוי, והוא מאמין בו בכל ליבו, וכאילו, את אומרת לעצמך, איך הבן אדם הזה מאמין בזה? כאילו, מה עובר לו בראש? אבל הבן אדם זה בטוח שהוא צודק. נכון. אוקיי. זאת הראייה, ככה הוא רואה את העולם. עכשיו אני אשאל אותך עוד אפשר שאלה. להגיד לבן אדם שהוא לא צודק, כאילו, יש לו את הראייה שלו. סבבה. להתווכח על זה אז למה יש אפשר. לו את הראייה הזאת? ופה אני אסביר. קרה לך שפעם דיברתי עם חברה על משהו, ואז כמה דקות אחרי זה, או באותו הרגע, פתחת את האינסטגרם, ואז פתאום ראית פוסט בדיוק על מה שדיברתי איתה, או פרסומת. אני גם כל פעם אומרת שמאזינים לנו ממש, תקשיב, עוקבים אחריי. ליטרלי, כן. עוקבים אחרינו, תקשיב. אני לא, עם זה אני מסכימה, זה מפחיד. יפה. זה מפחיד. נו, מאזינים לנו. אז זה מצחיק שעם הדבר הקודם לא הסכמתי, ועם זה את מסכימה. כי בגלל שבעצם... לא, ויכולים לנסות. אסביר. סליחה. תני לי להסביר. שמעת את המילה הזאת אלגוריתם? לא. האלגוריתם של האינסטגרם, של הזה? אז כן, אז בעצם כל הרשת החברתית שאת צופה בה כל היום, מקשיבה למה שאת אומרת, ולמה שאת מדברת עם חברות, והדברים שאת עושה להם לייק, והדברים שאת מחפשת בשיין לקנות, וזה בעצם יוצר מסגרת שלמה שמותאמת אישית לך, ומקדמת את הראיית העולם שלך, ותוקעת אותך בתוך מסגרת מציאותית מאוד מאוד ספציפית. ואת, אני לא מאשים אותך, כולם ככה היום, לא יודעים מה נכון בגלל זה. הם בטוחים שבעצם, בגלל שהם מקבלים אפירמציה מהרשת החברתית וממה שהם רואים באינסטגרם, הם בטוחים שמה שהם מאמינים בו נכון. וזה קולה אותם בתוך תודעה מאוד מאוד מוגבלת. וזה בעצם גם קובע מי הם יהיו ולאן הם יכוונו ומה הם ירצו. הרי... יש גם המון מידע האמת שקרי, שיש לו נקודה כאילו, ממש כן. טובה, אני מודה. אני מודה. הרי... זה לגמרי נכנס לראש עכשיו. אתה חלק מהמטריקס. הרי
את, תמר, ואת, יאלי, יש לך תחביבים, ויש לך דברים שאת עושה, ודברים שאת אוהבת, ודברים שאת פחות אוהבת. יצאת לעצמך איזשהו אורח חיים. האורח חיים הזה לא הופיע פתאום איך שנולדת. את עושה דברים מהם שפעם לא עשית. למה? זה הכל סייקל. שמאיפה הוא מתחיל? מהמחשבות. המחשבות שלנו, שחוזרות על עצמן בתוך הראש, לא נשארות רק מחשבות. לאט לאט הן מומרות לרגש. מבינה? והרגש הזה, מבינה, אני חיה את זה, מה זאת אומרת? ממיר אותך לפעולה. והפעולות האלה לאט לאט מומרות להרגלים. וההרגלים האלה הופכים לאורח חיים. ואם האינסטגרם או הטיק טוק או השמיק טוק חוזרים לך על המוח על אותם הדברים ומציגים לך את אותם התמונות ואת אותה ראייה ואת אותם הדברים, בעצם בסופו של דבר זה מניע אותך לפעולה שאת לא תכננת. זאת אומרת שהם האשכרה יוצרים את החיים של כולם. האנשים ששולטים ברשת החברתית יוצרים את החיים של כולם. הם נותנים לך לחיות בבועה שלך. האנשים שרואים את החדשות. ומה עם אנשים שאין להם רשתות חברתיות? הם ניצחו? הם יצאו מהמטריקס? זה עד כדי כך פשוט? למחוק את האפליקציה? לא בדיוק, כי אני מבטיח לך שרוב האנשים שגם אין להם רשתות חברתיות, רוב הסיכויים שגם יש להם חשבון בנק לא משהו. אז כל עוד אתה כבול למה שנקרא מרוץ העכברים, אתה לא ממש יצאת מהמטריקס. כי לצאת מהמטריקס, הרי מה זה המטריקס? זה סרט, נכון? בסרט מה הם עשו? הם בעצם ניצלו את הגוף של בני האדם בשביל למשוך ממנו אנרגיה על ידי חום. אבל פה זה לא ככה. הם לא קולים אותך בתוך איזושהי ביצית ושואבים ממך את האנרגיה. אלא הם משתמשים בזמן ובאנרגיה שלך פה. כשאת הולכת לעבוד, כשאת מוציאה אנרגיה על הזה, בעיקרון את עבד, אם לא הבנת עד עכשיו. כולנו עבדים, אלא אם כן אתה עשיר, אתה עבד. אם אתה לא קם בבוקר ואומר, מה אני אעשה היום? אולי אני אלך ליחטה עם חברים, אולי אני אטוס לחו"ל לאיזה מסע של איזה כמה חודשים עם כל המשפחה שלי וכל האהובים עליי. לא, אני צריך לקום לעבודה, או שהבוס שלי יהרוג אותי, נכון? זה מה שאנחנו חיים, זו המציאות היום. ואם אתה לא יוצא מהמעגל הזה, אתה עדיין במטריקס. עכשיו, אני בתור מישהו שיצא מהמטריקס והגיע לפה בשביל לדבר על הדברים המעניינים האלה, יכול להסביר לך שחד משמעית 99% מהאנשים היום כלואים בתוך תודעה שהם אפילו לא בחרו שתהיה להם, נפגשים עם אנשים שבתכלס הם לא כל כך אוהבים ולא מחוברים אליהם באמת בצורה מאוד מאוד רגשית ורוחנית גבוהה, ומבזבזים את הצ'אנס היחידי שלהם לחוות את המציאות הזאת באמת איך שהם רוצים. אז זה למה אני פה בעצם, ואני חושב שאם אני עשיתי את זה, יצאתי מהמטריקס ואני חי את החיים שאני באמת רוצה לחיות, עוד אנשים יכולים לעשות את זה. אני בסך הכל יהונתן אלמוג מפרדס חנה. זה מי שאני, אני לא עכשיו אילון מאסק ואני לא אנדרו טייט ואני לא ג'ף בזוס, אני בסך הכל יהונתן אלמוג מפרדס חנה ואני חופשי. בדוק, אבל זה עניין של חופש בחירה, וזה כל הרעיון עם תודעה, יש לך המון המון בחירה במה אתה עושה, ובשביל מי אתה עושה את זה. זה בדיוק מה שניסיתי להגיד מקודם, כן, גם עשירים, תגדיר עשירים, יש אנשים שמבחינתם להיות עשיר זה להסתכל ולראות שיש להם ילדים, שיש להם פרח בגינה, שהם לא רואים אנשים מתים להם מול הפרצוף, כל מיני דברים כאלה, יש סוגים של עשירים. נכון. אפשר לבחור להסתכל על מה אתה כן זוכה בתוך הדבר הזה. אני מסכים. כי אני כן, יש משהו שהכי מפחיד אותי, זה להיות בן אדם שכל הזמן עובד, קם בבוקר לעוד משמרת ובלי משמעות ובלי זה, אבל אני יודעת שזה המציאות שנולדתי אליה, אז בוחרים את הפרצה בתוך הקופסה. אז הנה הפרצה לך. בעיקרון יש לך שני מקורות מחשבה. יש מקור שנגרם לך ממקור חיצוני. לדוגמה, הנחת פה עכשיו מטאור על הבניין והכל התפוצץ. ואת כולך יואו! וקיבלת תגובה רגשית עצומה. אבל, אם אני אבקש ממך יאלי, לדמיין פיל ורוד ומעופף. תעצמי עיניים, תדמייני רגע. אוקיי. דמיינת אותו? חמוד? נכון. יפה מאוד. איך קוראים לו? דמבו. דמיינתי אותו דמבו. בדיוק, גם אני דמיינתי אותו ככה בהתחלה. אז זה אומר שבעצם יש שני אפשרויות. או שאת יוצרת משהו מעצמך,
או שמשהו אחר נגרם וגורם לך לחשוב מחשבות ורגשות. מה עושים המטריקס? מה הם עושים לנו? 7/10, קורונה. מבינה? הם מכניסים אותך לתודעת פחד, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וקולים אותך ככה בעצם. ככה הם קולעים אותך. עכשיו, איך אתה יכול בעצם לקחת שליטה על החיים שלך? הרי החיים שלך מה זה? מה אתה חי? את האורח חיים שלך שנוצר על ידי הרגשות שנוצר על ידי אז הנה, זו התשובה, המחשבות. הדבר היחיד שבאמת את יכולה לשלוט עליו. את קמה בבוקר והולכת לישון בלילה. בין הזמן הזה לזמן הזה, יש לך מחשבות בראש. יש לך בחירה. זה מה שדיברתי עליו מקודם. להנדס אמרת שאתה אותם. לא מסכים איתי. אז זהו. הוא פשוט צריך להסביר את זה בעצמו. אני לא מסכים איתך בגלל שאת חושבת שלכל אחד יש בחירה. לא כל אחד מודע לדבר הזה שאמרתי לך עכשיו. לא בדיוק, אולי לא הסברתי את עצמי טוב. אני התכוונתי כאילו בדיוק מה שאתה אומר, שלנו יש את הראש שלנו, יש לנו את הנפש שלנו, וזה מה שפנימי יותר קשה לשלוט עליו. כאילו, זה כן אתה בתוך עצמך, פחות אתה ואחרים בתוך עצמך. כן, זה יצא לי קצת עקום. אז בואי אני אסביר לך איך אני, יונתן השמן, ג'וני השמן, הסטלן, שמרגיש שהוא טיפש וחסר כל תועלת וחסר ערך, הפך את עצמו מילד כזה לגבר שמרוויח כסף מספיק בשביל לקום בבוקר ולעשות כל מה שהוא רוצה. שעכשיו מלמד אנשים אחרים לעשות את זה גם. אני פשוט הייתי אני לפני שהייתי אני. פשוט מאוד. הייתי אני לפני שהייתי אני. מה זה אומר? שמעת פעם על המשפט הזה, מחשבה יוצרת מציאות? כן. נשמע כזה ממש נדוש, המשפט הזה. לא, אבל כאילו כן, אבל זה די נכון. באיזשהו מקום. בעצם בעולם הרוחני מדברים על דבר כזה, שבעצם מה שאתה חושב זה מה שאתה מזמן לעצמך. אתה מזמן לעצמך מציאות בעזרת המחשבות שלך. אז איך זה עובד בעצם? אני בתור ילד שמן, דמיינתי שאני שרירי ונראה טוב. אתה יודע כמה מניפסטינג אני עושה? אז אני שמח לשמוע את זה. אין לך מושג אפילו. יש לנו את הכוח. אמן, אמן. יש לנו, לא, זה לא אמן, זה להאמין שכל מה שכבר, הגרסה הכי טובה שלך כבר פה. את הגרסה הכי טובה שלך. כאילו כל דברים טובים יבואו אלייך, כי מגיע לך. כאילו מיינדסט כזה. פחות או יותר. אבל גם בבייסיק. שתעשי את העבודה בשבילו. אבל איפה כל האנשים נופלים? ואני רוצה, לא? אני רוצה כסף, אני רוצה כסף. כן. אני רוצה כסף. כי זה... לא יש לי כסף, יש לי כסף, יש לי כסף, אני רוצה כסף. הם שולחים תדר, בחיצוני, כן. והתדר חוזר. אבל הם שולחים תדר של אני רוצה. זאת אומרת, הם מצהירים בצורה הכי ישירה ואגרסיבית שיש לי חוסר בעניין הזה. לא שיש לי את הדבר הזה. קרה לך פעם אחת שרצית משהו ממש, ונלחמת ונאבקת, וכאילו נכנסת לברייקדאון, ואז כאילו פשוט שחררת מזה כזה, ואז פתאום זה הגיע. ואז פתאום זה הופיע כאילו, איך שעזבת את זה, איך שהפסק לחשוב על זה. כן, ממש. כי לא היית צריכה את זה כבר. למה? כי בגלל שאת נכנסת לסטייט שבו יש לך, אני לא צריכה את זה, אז היקום פשוט נותן לך את זה. זה פתאום נכנס לחלק מהאפשרויות שלך. אם זה מגיע לך, היקום נותן לך את זה. זה המיינדסט. אז בדיוק. אז בעצם העולם מתחלק לשניים. לאנשים שהם יוצרים ולאנשים שהם צורכים. יש את היוצרי תוכן ויש את הצורכי תוכן. יש את מי שיוצר רילים באינסטגרם ויש את מי שרואה את הרילים. והעולם ככה מתחלק גם מבחינה של מניפסטינג. יש את האנשים שהמציאות נקפאת עליהם, ויש את האנשים שיוצרים את המציאות וכופים את עצמם על המציאות. וזה התפקיד שלנו פה, וזה הסוויץ' שעכשיו עומד להיות בכל האנושות ובכל העולם. אנשים מתחילים להבין את הכוח שלהם. זה הסכם הגדול ביותר של המטריקס בעצם. לגרום לנו לחשוב שאנחנו גרגר חסר משמעות ביקום, חסר רחמים ואינסופי. אבל אנחנו בעצם התגלמות האלוהים פה על האדמה. אנחנו בעצם בעלי הכוח האמיתי. וזה מה שבני אדם צריכים לעשות היום. ליצור את המציאות שהם הכי רוצים, על ידי זה שהם יחיו אותה כבר, הם ישקרו לעצמם שהם בא כבר. ואני בתור ילד שמן, הסתובבתי במסדרון ככה עם חזה נפוח, הדבר הכי קרין שקיים. אבל
כל האנשים שחשבו שאני קרינג' היום מסתכלים על תמונות שלי באינסטגרם ומקווים שיום אחד הם יגיעו לזה. כל זה ויש לך אינסטגרם? נכון. ברגע שיש לך צריך אינסטגרם, לפרסם את עצמו בתור אלפא גבר. כמו שאמרתי, יש יוצרי תוכן ויש צורכי תוכן. כל עוד אתה יוצר תוכן, זה בוודאות מוכיח שאתה מבין את המניפולציות שעושים עליך. כי אם אתה לא יכול לעשות מניפולציות על אנשים אחרים, זה אומר שעוד לא הבנת את המניפולציה. לא בהכרח, יש יוצרי לא תוכן חושבת שזה שממשיכים עם מניפולציה. גם יש עניין של זהות אינטרנטית, שאנשים פשוט מייצרים מה שהם רוצים, וזה פשוט ממשיך ככה. יש אנשים אני לגמרי הייתי. שממשיכים כאילו... תמשיך. לא. את חושבת שזה לא מניפולציה? מה? את חושבת שהסרטונים שאת רואה בטיקטוק, ברור שזה לא, זה יש מניפולציה, אבל מניפולציה, לא, זה אם אתה, איך אתה יכול להאמין במשהו שאתה עושה כשאתה קורא לזה מניפולציה? כאילו, איך אתה יכול לחשוב שזה דבר נכון ודבר אמיתי כשאתה קורא לזה מניפולציה? אז קודם כל, הרי יש לך לגבי מניפולציה קצת שגויה, בגלל שאת חושבת שמניפולציה זה דבר שלילי. לא. לא, זה כאילו... זה דבר שלילי. לא, זה לא בהכרח. תראי מה אני עושה עכשיו פה. את רואה מה אני עושה עכשיו? זה יגרום לבן אדם לראות משהו, עשיתי להאמין במשהו. מניפולציה על האדמה. למה? כי לקחתי את כמו המצב ללמד. הנוכחי ושיניתי אותו. אם אני עכשיו רוצה לשכנע חבר לצאת למסיבה והוא לא רוצה, לא, עזוב אחי, אני עייף, אין לי כוח, עזוב, תקשיב, לא ישנתי בלילה טוב וזה, וגם אין לי כוח לשתות. ברגע שאני מנסה לשכנע אותו, אני עושה לו מניפולציה. יש מניפולציות חיוביות ויש מניפולציות שליליות. אבל ברגע שאתה רוצה להשיג משהו ממשהו, אתה צריך לעוות אותו לטובתך האישית. עכשיו, יש את אלה שעושים מניפולציות רעות, שלא תביני, שמרוויחים כסף על ידי מניפולציות רעות. אבל יש גם את אלה שעושים כסף על ידי מניפולציות חיוביות. לדוגמה, אם את מכירה אותו. דור אקשטיין, מאמן כושר מאוד מאוד מפורסם ותזונאי על, שבעצם עוזר לאנשים להגיע לגוף החלומות שלהם בדרך מאוד מאוד קלה ופשוטה, וגורם להם להאמין בעצמם, את מבינה? משפר להם את החיים, הוא עושה עליהם מניפולציה. כמובן שהוא משתמש בשיטות ואסטרטגיות מחירה, שאת יודעת, מזמנים אותם הרבה יותר בקלות לקנות ולרכוש את התוכנית שלו. אבל בסופו של דבר, אחרי שהם משיגים את התוכנית שלו, הם מקבלים משהו חיובי, ולא אוכלים סכם, מה שנקרא. אז מניפולציה זה לא חייב להיות דבר שלילי. אני חושב שבסך הכל מה שאנחנו צריכים ללמוד כבני אדם זה לעשות מניפולציות. בעצם להבין את המציאות ולהוות אותה לטובתנו האישית. והנקודות שאתה מקבל, הנקודות הקרמיות שאתה מקבל במציאות הזאת, בהכרח חייבות להתקבל על ידי מעשה חיובי. אתה לא יכול לעשות רע ולקבל טוב, זה פשוט לא עובד ככה. זה פשוט לא עובד ככה. יכול להיות שעשית בוכטה של כסף על ידי זה שדפקת אנשים, אבל אתה לא תהנה מהכסף הזה, ואני יכול להבטיח את זה. הבן אדם הזה לא ייהנה בצורה כזאת או אחרת. אולי הוא על יחטה, אבל הוא יהיה בודד, והוא יהיה עצוב, והוא יסבול מאוד. בדרך כזאת או אחרת. המטריקס שולח עליך ישר עונש. כל אחד מקבל את העונש שלו. כל אחד. זה כבר עניין של קרמה. אז זהו. איזה קרמה בדיוק את חושבת שהפלסטינאים, המחבלים, כל הנוח'בות האלה קיבלו? מה הקרמה שלהם הייתה? נתקעים באותה סיטואציה, בלי מדינה, בלי משאבים, בלי כלום. אם אני עכשיו נותן אגרוף לשולחן, אני בעצם הפעלתי אנרגיה עצומה על השולחן. אתה מדבר על אפקט הפרפר כאילו? אני מדבר על זה שברגע שאתה נותן למשהו מכה, הדבר הזה מחזיר לך את אותה אנרגיה בדיוק. עכשיו, המחבלים שעשו את מה שהם עשו, קיבלו כנראה קרמה אינסטינקטיבית איך שהם עשו את זה. רוב המחבלים מתו, סבלו, קלו אותם, עכשיו גם מוציאים את המחבלים להורג, אני לא יודע אם ראיתם את זה. אבל בעיקרון הקרמה חוזרת ישירות. אבל יש פה עוד איזשהו פקטור. אם אתה באמת מאמין שמה שאתה עושה הוא נכון, ואתה עושה משהו בפועל רע, לדוגמה הפלסטינאים שבטוחים שאנחנו רעים. הם ממש מאמינים שאנחנו אנשים רעים שאוכלים ילדים. והם מאמינים שאם הם יהרגו אותנו אז הם יקבלו מזה טוב. אז יכול להיות שהקרמה שלהם איכשהו מתאזנת בגלל זה. למרות שאנחנו חווים אותם כרשעים, הם ליטרלי רוצחים, כאילו.
אבל הם לא מאמינים אפילו לא קצת שהם עושים משהו רע. יכול להיות שיש פה איזשהו, את יודעת, אנשים שלא יקבלו עונש, ופה רוב האנשים נופלים. הם אומרים, לא, אם אלוהים באמת היה קיים, אז לא היה רוע בעולם ולא היינו מתים סתם בשואה. אבל... אתה מחובר לצד הנשי שלך, אם אתה מצליח לדבר כל כך הרבה, וזה מה שהופך אותו לפמיניסט בעיניי. את זה אתה חותך בעריכה. סליחה, זה רצית דמות, אתה דמות, אני גם אהיה דמות. מה? הוא פמיניסט כי יש לו את היכולת לדבר הרבה. לא, בגלל שהוא מחבר אותו מחובר לצד לצד הנשי. הנשי שלו. איזה יפה. יואו, תודה גבוה. וואו. Thank you. טוב. בחזרה לשיחה. יצא לי ללמוד על קרמות בזמן האחרון. ובעצם הבנתי, לפי מה שקראתי, שיש סוגים של קרמות, מסתבר. אין רק קרמה אחת של אתה עושה, מה שאתה עושה זה מה שאתה מקבל. לא. יש קרמה לכל דבר. זאת אומרת, יש קרמה לבן אדם שנמצא בסטייט אוף מיינד כזה, יש קרמה משימתית זה נקרא, יש... אז רגע, אני רוצה להיכנס לזה. אני מאמין בגלגולים. לא יודע אם אתן מאמינות בזה. ואני מאמין שיש דבר כזה קרמה של גלגולים. זאת אומרת, בן אדם שעושה משהו בחיים מסוימים, יכול לקבל את הקרמה על החיים האלה, גלגול אחד קדימה. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שמקבלים. בעצם חוזרת אליהם קרמה מגלגול קודם, והם לא מבינים למה, כאילו, הם אומרים, רגע, אבל עשיתי הכל נכון, כאילו, אני בן אדם טוב, למה זה מגיע לי? אבל הם לא מבינים שיכול להיות שהם קיבלו קרמה מגידול קודם. שיכול להיות שכאילו היום אני בן אדם טוב שעוזר לאנשים, אבל אז כאילו, לא יודע, רצחתי מישהו, אני עריף. ואז זה בעצם מוביל אותנו לדבר אחד. אנחנו פה כדי ללמוד ולהתפתח. הגלגולים לא נמצאים פה סתם. בעצם אנחנו באיזשהו ממד הכשרתי מסוים. כאילו, אנחנו פה כדי ללמוד, להיכשל ולקום ולהיכשל ולקום. וברגע שאתה מבין דבר כזה, אז הראייה שלך כלפי החיים שלך ולמה שקורה לך מתעצמת ביותר. ממש, כאילו. אתה אומר כאילו, אוקיי, אז מה שאני צריך לעשות בעצם זה להיות הכי טוב שלי, להשתפר, ללמוד מהטעויות. ואם קורה לי משהו בדרך, זה חלק מהדרך, וזה כאילו, הכל מוכוון באיזשהו תסריט קוזמי מיוחד בשבילי. ואני חושב שאם יהיה מספיק אנשים שנכנסים לראיית העולם הזאת, העולם משתפר בצורה שהיא מאוד מאוד דרסטית וקיצונית בזמן מאוד מאוד קצר. אם האנשים שיגידו, לא, אם אלוהים היה קיים, אז לא היה רוע בעולם, לא היה את השביעי לעשירי ולא היה... אוקיי, אבל אם, סבבה, אוקיי, בחרת את הפרספקטיבה הספציפית הזאת מכל האופציות האפשריות שיש לך במציאות הזאת. לא, כאילו, עזוב את זה שזה ממש לא יעיל, אבל מעבר ליעיל. הקרמה הזאת שדיברתי איתכן עליה עכשיו, מוכיחה בעצם שכאילו כל האנשים שטוענים שאין אלוהים, טועים. כי ברגע שאתה פה כדי ללמוד, ואתה מתפתח, ואתה עובר דברים, ואתה נופל, ואתה באמת מנסה הכי טוב שלך, ואז פתאום האלוהים מנחית עליך משהו שלא מגיע לך, ואתה מסתכל על זה בצורה כזאת, אוקיי, כנראה שזה קרמה מגלגול קודם, לא נורא, אני אמשיך בדרך שלי. זהו, ניצחת. מה יכול להפיל אותך? כלום. אתה פשוט בלתי מנוצח. אני הייתי רוצה שהאבא שלי יהיה כזה. שכאילו הילדים שלי יקבלו מישהו עם פרספקטיבה כזאת על החיים. אני מאמין שבאמת, אם אתם מנסים ולא נכנעים בעצם למבחנים שמפילים עליך, ואתם מנצחים אותם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז זה מה שמוביל בעצם לשגשוג, בלי קשר אם באמת זה ממד הכשרתי ואולי יש ממד אחר שאנחנו כאילו נחווה בו עושר עילאי, כמו גן עדן לדוגמה. אז זה פשוט
האידיאל לאנושות. ומה שרציתי להוסיף בנוסף, זה אני מאמין באמת, בכל ליבי, שיום אחד כולם יגיעו לזה. עכשיו אני ארצה לשאול אתכן שאלה. מה שאמרתי עכשיו, נגע לכן? אתן מאמינות שזה יכול לתרום? אני במיינדסט ראייה הזה, כזאת? כאילו. את במיינדסט הזה. כן, אוקיי. זה מה שאני מאמינה בו, ככה חינכו אותי, כאילו. מצוין. אז יופי, אז הנה, אז את לא סתם פה. כן. יופי, אז עכשיו אני יכול בעצם לקחת את כל מה שדיברנו עליו פה ולענות לפלינה רומנו ו632 באינסטגרם שרשמה לי אם היה אלוהים אז לא היה את השביל העשירי. ככה אני אענה לה. לא ככה? ככה. אוקיי, אז בואו נסיים את הפודקאסט הזה ונגיד ככה. אני רוצה שאת תגידי 3 דברים שלמדת פה, שחד משמעית שינו לך את הראייה, ומעכשיו, בגלל הדברים האלה, את תצאי מפה בן אדם טוב יותר. ואת, אני לא רוצה שתעשי אותו דבר, אני אגיד לך אחרי שהיא תגיד מה שהיא תגיד, את מה שאני רוצה ממך. למה להתקיל אותי אבל? 3 דברים שלמדת פה ששינו לך את התפיסה, ואת חושבת שבזכות הדברים האלה, את תצאי מפה טובה יותר, והחיים שלך ישתפרו בזכותה. אני חושבת שיש הרבה דברים שנאמרו שלא בהכרח חידשו לי, אבל כן אני מסכימה איתם ואני יכולה יותר לשים אותם בהיילייט ובראש שלי ולחשוב עליהם כשדברים קורים, אם זה הקטע של כמו שאמרת, אם לקחת דברים שקורים ובעצם להמשיך הלאה ולגדול מהם ולא כאילו לקחת אותם קשה ולחשוב שזה נופל עליכם בשום מקום, לכל סיבה ואפשר לקחת את זה למקום טוב. אני כן חושבת שיש משהו מאוד טוב בהגשמה עצמית ולהתפתח, כאילו גם אם אתה חושב שזה מחליש גברים או לוקח אותנו אחורה, יש כאילו טוב לשני הצדדים כמו שאתה סיפרת בתוך המקרה שלך, של לבוא ולגדול ולהגשים כל מה שאתה רוצה וכאילו ולהגיע למקום טוב יותר עם עצמך, זה תמיד השאיפה ותמיד משהו שעושה טוב. ומשהו שלישי, כנראה צריכה להחליף מחזיק מפתחות לאוטו. אז אני אענה לך על זה ויגיד לך אני חושב שתפסת מה שאמרתי מקודם לא נכון לגבי העובדה שמנסים להחליש גברים ואת האנושות בכלל. אני לא יודע אם את מבינה, אבל יהלום נוצר על ידי לחץ עצום, התנגדות עצומה. זה בעצם פחם בעיקרון, פחם שבעצם מושרה עליו לחץ אדיר לתקופת זמן ארוכה מאוד, לאט לאט הופך ליהלום. ואני חושב, ואני מאמין, שזה מה שקורה עכשיו לאנושות. אמנם יש את כל העניין הזה עם האליטות שכאילו מנסים לשלוט בנו ולהוריד אותנו ולשטוף לנו את המוח. מה שהם לא מבינים זה שהם משרים עלינו לחץ, אנחנו כרגע פחמים ואנחנו עומדים להפוך ליהלומים, וזה עומד להתנפץ להם בסופו של דבר בפרצוף. אני מקווה מאוד. אז אני חושב תפסתם את זה לא נכון, ואתן חושבות שאולי אני לוקח את זה כאיזשהו משהו להתמרמר עליו, אבל זה ממש ההפך. לא, אני הבנתי, זה לא יוצא על נשים כנשים, זה פשוט ההגדרה שלך לזה, איך שאתה רואה את הדבר. out of zoom, כאילו מסתכלים מרחוק וזה מה שרואים, כאילו מסתכלים גם חותרים יותר עמוק וזה מה שמוצאים. זה מה שמוצאים. מה שמצאנו עכשיו זה מה שמוצאים. אם שמתן לב, התחלתי מההתחלה, בעצם מהדברים הפרובוקטיביים וה-anti-women, אבל לאט לאט התגלגלתי לאן שזה גלגל אותי, כי שם התחלתי בסוף של דבר. מאוד פואטי, אהבתי. טוב, אז עכשיו אני אשאל את יאלי. תני לי 3 דברים שלמדת פה, זה 1. 3 דברים שאולי חידשו לך, ו3 דברים שאת יודעת שתיישמי מהרגע שאת יוצאת לפה. אוקיי, 3 דברים שלמדתי. אתה אוהב את המספר 3? קודם כל 333, כן, מספר מלאך. שזה גם קשור למניפסטינג. את רוצה לכתוב את זה בגוגל רגע, לראות מה זה אומר?
מה זה 333? 333. מה זה 333? צופים יקרים שלנו, בואו נראה מה זה 333. וואלה, אני לא זוכרת. היקום שלח לנו מסר. אוקיי, רגע, 333. מספר מלאכים. המספר 333 זה מסר חזק של חיזוק יצירתיות והתפתחות רוחנית. לרוב זה מסומל בעצם כסינכרון עם היקום עצמו, וזה מציג איזון בחיים, אנרגיה חיובית ותזכורת להשתמש בכישרונות שלנו כדי להמשיך קדימה עם ביטחון וכוונה. אז אני חושב שהיקום שלח לנו מסר מדויק מאוד, אפילו קצת מפחיד, אני חייב להגיד שמי שמסתכל עלינו כרגע קצת מפחיד אותי, אבל... אנחנו בסיכום, כן. קצר ברו. יהיה לי קצת קשה להגיד בדיוק, כי נאמרו המון דברים, וזו שיחה של איזה שעה. אני תמיד אוהבת לשמוע דעות של אנשים. זה היה מאוד מעניין איך לקחת כאילו משהו שהוא באמת, קשה לי להגיד מילים גדולות כמו לשנוא, מטריקס, פמיניזם, מיינדסט, כאילו כל המילים האלה שהן נורא קשות, ואהבתי איך שפירקת אותם ולקחת כל חלק לעצמו כדי לבנות פאזל מחדש, וזה לגמרי משהו שאני אקח איתי וחדש לי. מה עוד? צריכה לחשוב כאילו על הדברים שנאמרו. קודם כל זה גם בכלל לא איך שראיתי את הערב, וזה פגש אותי ממש בנקודה אישית. תוך כדי השיחה כאילו הרגשתי כמה קרמה כאילו נופלת עליי בצורה שהיא טובה. לזכורת טובה שדברים קורים לא כי זה מה שזה, זה פשוט אמירות שאני לא סובלת, כי יש סייקל מסוים לחיים וחשוב לזכור אותו בשביל להתחזק. ונראה לי נסכם את זה בזה. יפה מאוד, אז אני מאוד כאילו, שמעי, את הורדת עכשיו תדר חזק, דיברת מתוך הלב ולא ניסית להמציא שטויות, וזה בדיוק מה שצריך. אז אני אגיד לכם תודה. תודה. ואני אסכם את זה כאן, ותודה לכם. וזה היה בין אורוות לאמנים.